וידבר אדוני אל משה בהר סיני לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, ושבת הארץ שבת לאדוני. 6 שנים תזרע שדך, ו6 שנים תזמור כרמך, ואספת את תבואתה, ובשנה השביעית שבת שבתון יהיה אל הארץ שבת לאדוני. שדך לא תזרע וכרמך לא תזמור. את צפיח קצירך לא תקצור, ואת ענבי נזירך לא תבצור. שנת שבתון יהיה לארץ, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה, לך ולעבדך ולעמתך ולשכירך ולתושביך הגרים עמך, ולבהמתך ולחיה אשר בארצך, תהיה כל תבואתה לאכול. וספרת לך 7 שבתות שנים, 7 שנים, 7 פעמים, והיו לך ימי 7 שבתות השנים, 49 שנה, ועברת שופר תרועה בחודש השביעי בעשור לחודש. ביום הכיפורים תעבירו שופר בכל ארציכם, וקידשתם את שנת 50 שנה, וקראתם דרור בארץ לכל יושביה. יובל היא תהיה לכם, ושבתם איש אל אחוזתו ואיש אל משפחתו תשובו. יובל היא שנת 50 שנה תהיה לכם, לא תזרעו ולא תקצרו את צפיחיה ולא תבצרו את נזיריה, כי יובל היא קודש תהיה לכם. מן השדה תאכלו את תבואתה, בשנת היובל הזאת תשובו איש אל אחוזתו. וכי תמכרו ממכר לעמיתך, או קנו מיד עמיתך, אל תונו איש את אחיו. במספר שנים אחר היובל תקנם את עמיתך, במספר שני תבואות תמכור לך, לפי רוב השנים תרבה מקנתו, ולפי מאות השנים תמעיט מקנתו, כי מספר תבואות הוא מוכר לך. ולא תונו איש את עמיתו, ויראת מאלוהיך, כי אני אדוני אלוהיכם. ועשיתם את חוקותיי ואת משפטיי תשמרו, ועשיתם אותם, וישבתם על הארץ לבטח.